שלום, הסרטון הבא הוא על ערך מוחלט, יהיה בו איזשהו שימוש באי-שוויון המשולש, בואו נראה את התרגיל. הוכיחו בעזרת אי-שוויון המשולש שאין פתרון למשוואה x בריבוע ועוד 2 סינוס x בערך מוחלט שווה x בריבוע ועוד 5 מינוס קוסינוס x. קודם כל, למה בכלל, גם אם לא היה כתוב אי-שוויון המשולש, כי איך אני פותר ערך מוחלט שמשלב גם פונקציות טריגונומטריות, כל זה ביחד עם פולינומים רגילים? לא, זה לא נראה משהו שכדאי. אז בואו נזכיר שני דברים. קודם כל בוא נזכיר מה זה אי שוויון המשולש. אי שוויון המשולש אומר ש-a ועוד b בערך מוחלט קטן שווה מ-a בערך מוחלט ועוד b בערך מוחלט. יש לזה הוכחה באחד הסרטונים פה. ושתיים, משהו שאני רוצה להוכיח, ואני מזכיר לכם את ההגדרה של ערך מוחלט, a בערך מוחלט זו פונקציה שנותנת אם a גדול שווה מ-0 a, ואם a קטן מ-0 מינוס a. טוב, בוא נראה איפה זה יעזור לי. אז בוא נראה, אני מתחיל בזה שיש לי x בריבוע ועוד 2 סינוס x בערך מוחלט. אמרו לי תשתמש באי שוויון המשולש, אז זה זמן טוב להשתמש בו. אם אני אשתמש בזה, זה קטן שווה מ-x בריבוע בערך מוחלט ועוד 2 סינוס x בערך מוחלט, כן? לפי אי שוויון המשולש. עכשיו שימו לב שלפי ההגדרה, אם התוכן שלי חיובי, אז ערך מוחלט מחזיר בדיוק את התוכן, אז x בריבוע ערך מוחלט זה x בריבוע. ואולי אני אתן עוד איזושהי תכונה פה, a כפול b בערך מוחלט, זה a בערך מוחלט כפול b בערך מוחלט, תכונות שדיברתי עליהן בהקדמה. עכשיו, אז 2 סינוס x בערך מוחלט זה 2 בערך מוחלט כפול סינוס x בערך מוחלט. אז סך הכל, x בריבוע בערך מוחלט זה x בריבוע, כי התוכן חיובי, 2 סינוס x בערך מוחלט זה 2 כפול סינוס x בערך מוחלט. זה אולי יותר נכון 2 בערך מוחלט, אבל שוב, אם התוכן חיובי, הערך מוחלט מחזיר בדיוק את התוכן, אז יהיה 2. אוקיי, עכשיו נשתמש בעוד תכונה, שסינוס x בערך מוחלט זה משהו שקטן שווה מ-1. תכונה של סינוס, הוא נע בין מינוס 1 ל-1, זאת אומרת בערך מוחלט הוא קטן שווה מ-1. ולכן כאן כתוב x, זה יהיה קטן מ-x בריבוע ועוד 2 כפול 1. כן, 2 כפול 1 יותר גדול מ-2 כפול סינוס x, כי סינוס x בערך מוחלט קטן שווה 1. אוקיי, אז x בריבוע ועוד 2 גדול שווה מ-x בריבוע ועוד 2 סינוס x בערך מוחלט. אני טוען שהדבר הזה הוא ממש יותר קטן מ-x בריבוע ועוד 5 מינוס קוסינוס x, והסיבה, כמה אני צריך להוסיף פה ל-2 כדי שהוא יהיה שווה 5 מינוס קוסינוס x? 3 מינוס קוסינוס x. עכשיו, אני אכתוב את האי-שוויון ואני אסביר למה. ה-3 מינוס קוסינוס x, מה שהוספתי, הוא בטוח גדול מ-0. למה? כי קוסינוס x הוא בערך מוחלט קטן מ-1, הוא גם נע בין מינוס 1 ל-1, לכן הכי נמוך שכתוב פה, אם קוסינוס x הוא בין 1 למינוס 1, הכי נמוך, 3 מינוס קוסינוס x זה 2. אז בטוח שזה משהו חיובי, אם הוספתי משהו חיובי, ממש הגדלתי, זה אי שוויון חזק, ממש הגדלתי את הביטוי שלי, אבל זה בדיוק x בריבוע ועוד 5 מינוס קוסינוס x, אז בגלל האי שוויון פה, שהוא אי שוויון חזק, קיבלנו שבטוח אגף ימין יותר גדול מאגף שמאל, ולכן אין לי פתרון, אין לי אף פעם שוויון. אם הוא תמיד גדול, אז אין אף פעם שוויון, ואנחנו סיימנו. הרבה בהצלחה.